בין האיש והידית. אז סימנו אותו, הקפנו בעיגול, אנחנו מקווים שגם אתם. שווה. מיטשל דורס את דרכו לסל, קצת מאבד, משאיר לגוד שקצת מתברבר, משאיר את זה לפלד! היידה פלד! איזה סטרוק, דיברנו על זה. לקבל את הכדור ונענש. בצד השני הוא שומר עכשיו על מיטשל. עוד אחת לפלד? תרשום, תרשום! שבגלל שהכדורסל שלנו הוא כדורסל נמוך, הוא מסק בעמדה מספר 4. פלד לעוד אחת! תן לנו אותה! טל פלד is in the house! שיחה 10 נקודות לטוקוטו עם 8 אסיסטים ו4 ריבאונדים. ים מדר. עובד נהדר. משחק גדול. קארטר לא התכוונתי לבן קארטר, התכוונתי למייקל. חשבתי לג'ימי. אבא משחק. עזוב אותך! טל פלד פה דופק עוד שלושה.